אני נמצא בצפון פילדלפיה, נקרא שכונת קנקסינגטון. זה המגרש שאנחנו קונים, גידרו אותו השבוע, וזה עם המבנה, זה המבנה. אני מקיף את המבנה כאן בכניסה. כל המבנה הזה עם המגרש שצמוד אליו, $1.2 מיליון עולה. זה המגרש. עד הבניין הזה. זה השכונה שהייתה שכונה מאוד גרועה, ועכשיו היא נהייתה, לאט לאט היא נהיית שכונה טובה. יש פה בנייה חדשה. הבתים פה צרים וארוכים.